לפני כשבועיים צדה את עינינו כתבה ב-NRG שכותרתה צה"ל מפסיק להסתייד בפגזי הזרחן מעוררי המחלוקת בהם עשה שימוש בעופרת יצוקה. זה לא מצטלם טוב, הם גרמו לנזק תדמיתי. בכתבה מצוטט קצין בכיר בזרוע היבשה, ללא שם, שמספק את עמדת צה"ל. תמוה איך כתבה כה מפורטת ובנושא חשוב מסתתרת מאחורי קצין אנונימי ולא מציגה קור רשמי של הצבא. השימוש הנרחב שעשה צה"ל בזרחן במהלך עופרת תצוקה ומספר הנפגעים חסר התקדים כתוצאה מכך הובילו ארגוני זכויות אדם לעתור לבג"ץ בדרישה לחייב את צה"ל לחדול משימוש בנשק זה. הנה קטע מריאיון שערכנו עם עורכת הדין אמילי שפר בעת הגשת העתירה לפני שנתיים. כל מי שבא במגע עם זרחן לבן, אפילו אם הוא בעצמו לא זה שנפגע בהתחלה, מסכן את עצמו. הרבה מהרופאים, החופשים, האחיות, לא ידעו אפילו לזהות בהתחלה שמדובר בזרחן, ורק כאשר התחילו בעצמם אה, להרגיש את ההשפעה של החומר, הבינו שזה חייב להיות זרחן, כי זרחן ממשיך לבעור אה, ימים אחרי הפגיעה. ביום שני הקרוב, שנתיים לאחר שהוגשה, צפוי בג"ץ לדון בעתירה של ארגוני זכויות אדם. הייתכן שיש קשר בין מועד הדיון בבג"ץ לפרסום של Nrg?